חיילי מילואים שחשפו מעשי התעללות של חיילים ומתנחלים בפלסטינים בגדה ביקשו לבקר בחברון, העיר שבה שרתו בסדיר ובמילואים, אלא שצהל והמשטרה אסרו עליהם את הכניסה בטענה שהם מעודדים אלימות. ואכן הייתה אלימות. כתבנו לעיני צבא אור הלר מדווח. ברוכים הבאים למגרש המשחקים החדש של ילדי חברון. מטווח הבאים על אנשי ארגון שוברים שתיקה. החיילים, השוטרים, אף אחד לא עושה שום דבר במערב הפרוע של חברון. פעילי שוברים שתיקה, חיילים לשעבר ששרתו בחברון באינטיפאדה, מובילים כאן מדי שבוע סיורי משלחות, או לפחות מנסים. אתה עבריין, ראו אותך משתין פה על הקבר. תגיד לי, אמא שלך התאבדה, זה נכון? איך, אתה ראית אותה מהחלון שהתאבדה, אמא שלך? איך זה היה שאמא שלך התאבדה? אתה הקפיד עכשיו להשתין על הקבר. אני ראיתי אותך... בגללך נרצחים יהודים. אתה ודומך עוזרים לרצח יהודים. רבין הכלב שלך נתן רוביר. עם הרובים האלה, האמת, לראות את הפרצוף שלך זה קצת קשה להם. גם שמאלנית וגם מכוערת. בדיוק. לפעמים הנשק הסודי להרס הסיורים היא מוזיקה חסידית בקולי קולות. הצבא והמשטרה עומדים בצד מנגד, עכשיו הם מצאו פתרון יצירתי למצב. עד 8 בערב, אסור לך להיכנס. לחסום דווקא את הארגון המותקף. זה בעקבות צפי לחיכוכים. לסיור שלך ברחבי היישוב היהודי בקריית ארבע, יהיה הפכת הסדר, נקודה. אחרי שהצבא חסם 9 סיורים כאלה באחרונה. כמו שאני אזרח ישראלי בדיוק. עכשיו הוגש הבגץ. כשיש בלגן אנחנו רוצים שיהיה שקט. איך יהיה שקט? אנחנו נכנעים למי שאלים. צבא ומשטרה החליטו שאלה לא ייכנסו לעיר מסיבות פוליטיות. איש הישר בעיניו, כל דאלים כבר, דרישת שלום מחברון. לא. צהל אומר בתגובה לדברים האלה שיציג את עמדתו במסגרת תשובתו לבגץ.